באתי משמחה ברשות מור חמי שהביא אותי לכאן, ברשות הקהל הקדוש, נדבר כמה דברים בעניין החג. השאלה הכי פשוטה בפסח זה השאלה הבאה. למה אוכלים מצות בפסח? רק מים, תודה רבה. למה אוכלים מצות בפסח? אז כולם יגידו את התשובה האמיתית. אוכלים מצות כי יצאו ממצרים בבהילות, כמו שעשינו בליל הסדר, בבילוי יצאנו ממצרים, והבצק לא הספיק לתפוח, להחמיץ, ולכן אוכלים מצות. אבל יש בזה קושי עצום. למה? בוא נקרא ביחד, בוא נלמד ביחד. שעם ישראל יוצא ממצרים, אז כתוב בפירוש שהקדוש ברוך הוא מודיע לעם ישראל שהם יוצאים ממצרים. וגם ציחה אישה ושאלה אישה מגרת ביתה ומשכנתה כלי כסף וזהב וזמלות, תלך ילכו השכנים ויבקשו מהשכנים המצרים, תודה רבה, תודה רבה, באים ותנו לנו זהב וזמלות, ואמרו בפירוש שעומדים לצאת ממצרים. אז רגע, אומרים לבן אדם יוצאים ממצרים, הוא לא צריך להתכונן? יותר מזה כתוב, וגם צדה לא עשו להם, אני קורא בפנים, ויופו את הבצק אשר הוציאו ממצרים עוגות מצות כי לא חמץ, כי גורשו ממצרים ולא יכלו להתמהמה, וגם צדה לא עשו להם. צדה זה לא מצות, זה אגוזים, שקדים, תאנים, צימוקים, אוכל הדרך, פירות מיובשים. ילד שנתי, סליחה, ילד פה בירושלים, אומרים לו, שלום עליכם, עושים טיול שנתי. מי שיש לו ילדים מכיר את זה, יכול להעיד על כך. שבוע לפני הטיול שנתי הוא לא נרגע. מתחיל לאסוף במבות, אוסף כל מיני קופסאות שימורים, מתארגנים כולם ככה בקומונה, אנחנו היינו ילדים ביחד, כל אחד מביא כסף. 4 בבוקר השעון מצלצל, הוא בא לאבא שלו, אבא נראה לי השעה 7. אבא אומר לו, יאלו, איזה 7? השעה 4. חשבתי 7. חשבתי אנחנו מאחרים. הוא כל יום עד שהוא קם בקושי ב9. אבל אם יש טיול שנתי, קם ב4. הלך לישון, התעורר. בא לאבא, אבא נראה לי עכשיו 7. אומר לו, אבני, איזה 7? עכשיו 4:30. סליחה, אבא, חשבתי 7. 6 בבוקר הוא כבר עם תיק עליו מחכה, אבא נו מתי נכנסים לרכב, מתי נוסעים לבית ספר. הגיע לבית ספר לפני השרת, בית ספר סגור, כל התלמידים בחוץ מחכים. מה קרה? הולכים טיול. אומרים לעם ישראל, אתם הולכים עכשיו טיול לארץ ישראל, אתם הולכים לבוא לארץ זבת חלב ודבש, אתם הולכים לצאת ממצרים. איך זה שלא הכינו צדה? איך זה שלא הכינו מצות, סליחה, לחם לפני זה, רוגלחים, ציוד, למה לא הכינו? ויותר מזה, אתם תקופה ארוכה בתהליך של גאולה. מכה משה את מצרים, דם, צפרדע, קינים, ערוב, שכין, ברד, אירועים גדולים מאוד, כל היום מדברים על גאולה, מהבוקר עד הלילה. גאולה, גאולה, אין גאלתי, אהיה שלכן יהיה לכם, אז למה לא התכוננו? אז מה התשובה? התשובה היא אחת, וזו הסיבה שאוכלים מצות, כי לא האמינו שיגאלו, ואף על פי שלא האמינו, ברוך השם זכו ונגאלו. אנחנו אוכלים מצות ללמד אותנו שלמרות שלא האמנו שנגאל, הקדוש ברוך הוא גאל אותנו, הקדוש ברוך הוא הציל אותנו. אולי יבוא משיח בתש"ס, אולי יבוא משיח באמצע הקורונה, אולי המלחמה הזאת זה מלחמת הגאולה, אולי הרגע הזה יתגלה המשיח בירושלים. אין משיח בן דוד בא, כתוב, עד שיתייאשו מן הגאולה. יגידו האנשים לעצמם, אני כבר לא מאמין שזה יקרה, אני מרגיש שזה כבר אין לי כוח יותר לסבול. אומר בעל חסד לאברהם, בסוף גלותנו זה, קרוב לזמן גאולתנו, התחזקו הצרות על ישראל תכלית החיזוק, ויצר להם לישראל מאוד, ויאמרו להרים כסונו, ולגבעות נפלו עלינו, מרוב הצער והצרות אשר יסובבו מכל עבר ומכל פינה, עד אשר לא יפנו אבות אל בנים, וכל מי שימצא אלו עצמו לשלל, גיבור נוצח יקרה. אני קורא לכם בפנים. יהיה כל כך צרות, עד אשר לא יפנו אבות אל בנים.
אבא לא ידבר עם הבן שלו, בן לא ידבר עם אבא שלו. יגידו להרים כסונו, לגבעות נפלו עלינו, יגידו אנשים חבל אני לא מתחת לאדמה חלילה וחס. למה? והטעם, אני שוב מה קורה. כי השכינה תדין את ביתה, את ביתה סליחה, ויביאם אל מסורת הברית, אל הטוב המובטח לנו על ידי הנביאים. והטוב ההוא לא יחילהו שכל ורעיון, עד שלא תיזכר גאולת מצרים בימים ההם. הטוב שהקדוש ברוך הוא הולך להביא לנו, אומר בעל חסד לאברהם, זה יהיה מקביל לגאולת מצרים, אבל יהיה פי 50 מיציאת מצרים. עם ישראל ייכנס לדרך ללא מוצא. אין פתרון. לא פתרון מדיני, לא פתרון כלכלי, לא פתרון צבאי, לא פתרון פוליטי, לא פתרון אזרחי, שום פתרון. רק פתרון אלוקי. אמר על מפרג, זכותו יגן עלינו, אמן. כותב שבאחרית הימים הממשלה תעבור. מממשלה של בשר ודם, ממשלה חילונית של בשר ודם, לממשלתו של הקדוש ברוך הוא. ואנחנו נראה בעיניים שלנו את כל התהליך הזה. ולכן הקדוש ברוך הוא ייקח את עם ישראל ואת העולם כולו וירסק במציאות שהעם הזה ירגיש שהוא מרגיש ייאוש מסוים. ולמה יבוא הייאוש? כתוב אין משיח בן דוד בא עד שיתייאשו מן הגאולה. פתאום יבוא אליך לו אדון אשר אתם מבקשים. ראשון לציון הנה אינם ולירושלים מבשר אתם. הנה אדון מגיע, השם מגיע בשנייה אחת. אני אסביר את עיקר העניין. למה אוכלים מצות? אוכלים מצות כי לא האמנו שנגאל. ואף על פי שלא האמנו, השם ריחם עלינו וגאל אותנו. מה זה לא האמנו שנגאל? מה זה הקטנות האמונה הזאת? היפלא מהשם דבר? יש דבר שנקרא גאולה כללית וגאולה פרטית. כל אחד יכול לקחת דף ועט, יהודי בן 30, בן 40, בן 50, בן 60, בן 70, בן 80, יכול לעלות על הכתב כמה פעמים היה לו גאולה פרטית והקדוש ברוך הוא הציל אותו. כמה פעמים הוא הגיע לפינה, לדרך ללא מוצא ואמר זהו, אין לי שום ישועה, אני חס הסיפור נגמר. ובשנייה הכי קשה שהייתה, הקדוש ברוך הוא יושיע אותו. כמה זמן הקדוש ברוך הוא צריך בשביל להושיע אותך? לא צריך יותר משנייה אחת. אתן לכם ראיה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. תודה רבה, גם סודה לדוסים. תודה רבה, מים טובים מאוד. מה? כן, תהיה בריא. עכשיו שכחתי מה רציתי להגיד לך. כן, כן, הרב נקי, מה שלומך? כן. ישועה של בן אדם בשנייה אחת מגיע. בשנייה אחת הקדוש ברוך הוא יכול להוציא את הבן אדם מהמצב הכי קשה למצב הכי טוב בשנייה אחת. אתן לכם דוגמה. לא גאולה כללית, גאולה פרטית, שהיא גם גאולה כללית. בחור אבק, בן 40. מה זה, נפגש כבר עם כל דפי זהב. הלך, אני לא יודע מה שעדיין דפי זהב היום. הלך והלך, נפגש. מעוקב, מעוקב. בחורה בת 40, מעוקבת. פתאום, הפתאום הזה זה שנייה אחת. יושב בן אדם עם אשתו בסלון ואומר לה, אשתי עלתה לי מחשבה. תגידי לי, אחות של גיסתך עדיין רווקה? היא אומרת, אני חושבת שכן. האמת, הרבה זמן לא הייתי איתה בקשר. למה? אומר, יש לי אח של חבר בעבודה, נראה לי דווקא מתאימים לה, הוא בן 40 ומה, נראה לי מתאימים. אני אשאל אותה. מתקשרת אליה, תגידי, אחותך עדיין רווקה? כן. בעלי, יש לו חבר, אחיו בעבודה, נראה מתאים, בחור ירא שמיים, בחור טוב, מידות טובות. טוב, נארגן פגישה. נפגשו, התחתנו, הולידו ילדים, קנו בית, הולידו נכדים, צאצאים, נינים, זכו לבנים גדולי דור. כמה פעמים זה קורה?
כל יום, אלפי פעמים ביום. עכשיו תחקור, מתי באה ישועה לאותו בחור? שנייה אחת. הביא הקדוש ברוך הוא מחשבה לאותו אחד, פתאום אמר, פלוני מתאים לפלון, שמע את הבת קול הזאת, הנה בן אדם מסתדר. אדם הלך לקנות דירה. נסע לקנות דירה, דירה לא מצאה חן בעיניו. הלך דירה אחרת, לא מצאה חן בעיניו. אמרו לו, לך הקצה השני של ירושלים, עלה לדירה, חיכה למתווך, החתים אותו מה שצריך להחתים אותו, ירד מהדירה, אמר, לא מוצא חן בעיניי. עלה לרכב, בטח זה קרה לכם גם. פתאום סימן לו הרמזור, מאור כתום לאור אדום. עצר בעצור. חצי שנייה מסתכל ימינה, פתאום רואה איזה אחד יוצא עם שלט למחירה. ליד הבית שלו, קומה ראשונה, מחפש שנים. מצפצף לו, עושה לו, זה למחירה? הוא אומר לו כן. עוצר צומת הבא, יורד בתחנה, שואל אותו כמה עולה הדירה, עושה סיבוב, מביא את אשתו, קנה את הדירה. ישאל בן אדם והוא קנה את הדירה. ובבניין הזה הבת שלו התחתנה עם הבן של השכן שהוא גם צדיק וירא שמיים וקרא כך וקרא... יגיד בן אדם, ואיפה באה לי הישועה הזאת? חצי שנייה. חצי שנייה שהרמזור הזה, אם הרמזור היה ירוק, הוא היה מפספס את זה לנצח. לא, הקדוש ברוך הוא שם לך רמזור כתום ושם לך אדום, ושנייה הסתכלת ימינה והנה השנייה הזו באה הישועה שלך. אדם עלתה לו מחשבה להקים עסק מסוים. עלה לו מחשבה פה לקנות חנות ירקות, פה לעשות חנות כזאת, פה לקנות זה, לעשות ככה, להקים בית מדרש. שנייה אחת והכל השתנה. רבותיי, וכי אנחנו חושבים שקשה לקדוש ברוך הוא לגאול אותנו? אנחנו בעצמנו בתהליך של גאולה. החג הזה זה חג של אמונה שצריך לדעת, היפלא מהשם דבר. ואספר לכם סיפור. אם יש פה תלמידים מהישיבה הנפלאה, החוט של חסד, אולי יש פה מישהו שגם היה במקום שאני אספר עליו. אני יום אחד קיבלתי טלפון, יהודי בשם הרב יוסף בדיחי. לא הכרתי אותו. גר בקשת. קשת ברמת הגולן. אומר לי הרב קנן, אני רוצה לפגוש אותך. אמרתי לו בשמחה, אני במשרד שלי היה בגבעת מרדכי, אמרתי, אני בדיוק עכשיו עובד במשרד, קצת לומד, כותב שיעורים, תבוא אליי. אמר לי, לא, אני בלי רכב, אבל אני נמצא היום בירושלים, בישיבת מרכז הרב. אמרתי לו, טוב, אני אבוא אליך. הגעתי אליו, שואל אותי, יש לך רכב? אמרתי לו, כן, אחריי. לא התווכחתי איתו, בוא איתי ביחד. נסעתי איתו ברכב. אני רק שואל אותו, יהודי תימני כזה, מה אוכלים תימנים? סחוג, סחוג ככה מעורר אותו, נחמד כזה, ג'חנון מעייף. ג'חנון, אמרו לי, גת בכלל, מעלה אותך לעולם האצילות. גת זה עולם האצילות, עשבים. כן. ג'חנון מרדים ופלפל מעורר. עורר כזה, אומר לי, סע, סע, לאן נסוע? תימנים לא מתווכחים, סע. נסעתי איתו, סע לרמות. נסעתי, לא לרמות, שכונת רמות. אני יוצא, מי שמכיר קריית משה, ישיבת מרכז הרב, רחוב ככה, צבי יהודה, יורד רמות, זה כל הבגן. אומר לי, תפס רמות. תפס רמות, תפס רמות, תפס עלייה ראשונה, תעשה פרסה, תחזור גבעת שאול. לא הבנתי מה רוצה היהודי הזה, אבל לא התווכחתי איתו. אבל צריך לדעת ששנייה אחת הייתי יכול להתווכח איתו ולהגיד, תשמע, אני לא מגיע אליך. אני מצטער, קשה לי להגיע, לא טוב לי להגיע, לא רוצה, לא יודע מה, אני לא מכיר אותו. אבל לא התווכחתי איתו. נסעתי, יצאנו מרמות, עולים חזרה, גבעת שאול, לפני הימינה של גבעת שאול, אתם מכירים, יציאה מהעיר, אומר לי, קח ימינה אחד לפני. אמרתי לו, מה זה הליפטה? הוא אומר לי, קח פה ליפטה רחוב עליון. נסעתי איתו רחוב עליון. עצור, עצור, עצרתי. אחריי, בדילוגים, אחריך. הלכתי אחריו, מי שמכיר, כמעט הבית האחרון של הליפטה ברחוב העליון, כמעט האחרון, אחד לפני האחרון,
זה בניין של 3 קומות, 2.5 קומות, ועוד קומה למטה זה 3.5 קומות. נכון? מכיר את הבניין הזה, בניין יפה, גג אדום. כן, חד בדור, אחד הבתים הכי יפים שיש. אומר לי בוא, באתי אחריו. בן פורת יוסף, כמו עכשיו, תקופה יפה, אביב, זה מקום גדול כזה, מגודר, משהו כמו איזה 3 דונם, מקום גדול מאוד. נכנסים, עץ כזה, עולים קומה שנייה, מכניס אותי, 2 חדרי לימוד, משרד, אומר לי יפה, אומר לי יפה, אחריי, לא אמר לי מילה, אחריך, הכניס אותי לבית מדרש, איזה בית מדרש יפה, אבן ירושלמית, סטנדרים, ספסלים, ארון קודש, הוא אומר לי, פתח את ארון קודש, פתחתי את ארון קודש, ספרי תורה, נשקתי אותה, אומר לי יפה, אמרתי לו יפה, אחריי, לאן? בוא נרד עוד קומה, כל קומה לבנה תשתחווה, מכניס אותי פנימיה, מיטות, הכל, מצעים, אומר לי יפה, יפה, בוא אחריי, לאן? הלכנו מסביב, מי שהיה שם, חצי מהחלק, הקומה התחתונה זה מטבח, חצי זה חדר אוכל, אבל חדר אוכל עם הכל, מטבח עם סירים, מחבטות, אומר לי יפתח פה את הארון, כלים אדומים, כלים כחולים, אז לא אחד פעמי, זה לא שזה היה יקר, אז היה זול, אבל כלים אדומים בשרי, כלים, ומחסן, ואזור, אומר לי פה למטה יש לך מעיין של הליפתה. שאלתי את הרב בדיחי, מה זה המקום הזה? אומר לי הרב, אני שמעתי יש לך תלמידים, כן. אז אני אספר לך, אני היה לי פה ישיבה, היה לי פה גם מכינה, היה לי פה ישיבה, קיבלתי את המקום הזה מעיריית ירושלים, השקעתי פה 100,000 שקלים. כל התורה היה מהדהד פה בישיבה הזאת. אבל אני לא מאשים אף אחד. כך אמר לי היהודי הצדיק הזה. או שלא ניהלתי טוב, או שהמנהל לא ניהל טוב. אני לא יודע, בהתחלה היו 60-70 תלמידים, אחר כך נהיו 30. מראה לי קלסר כזה. אומר לי, אמרה לנו עיריית ירושלים, אין לנו בעיה, זה שייך למחלקה התורנית, אתם תהיו כאן. אבל אתה צריך שיהיה לך פה 20-30 תלמידים. אומר לי, אנחנו פתחנו את השנה עם תלמיד אחד. הוא מוציא לי קלסר, אומר לי, אתה רואה את כל המכתבים האלה? אמרו לי, אם עד התאריך הזה אין לך תלמידים, המקום נסגר, מעבירים את זה למשרד אחר בעירייה, וזה יותר לא יהיה ישיבה. לפעמים ישיבות נסגרות, קורה, תלמידים, קרה, דלדל. אמרת, אז מה אתה רוצה ממני? הוא אומר לי, אני שמעתי, יש לך הרבה תלמידים. תביא מחר איזה 30-40 תלמידים. הוא אומר לי, לא בצחוק, זה יהיה הישיבה שלך, אתה תהיה ראש הישיבה, וזהו, לא ייקחו את זה. אמרתי, איפה יש לי 30-40 תלמידים? נכון, יש לי תלמידים, אבל זה לומד בכולל, זה נשוי, זה גר בדרום, זה... הוא אומר לי, אז מה אתה עוזר לי? אבל אתה קראת לי. טוב, קח אותי חזרה. לקחתי אותו חזרה. אבל היה לי צער על היהודי הזה. אני נוסע לצומת פת, שמתי אותו שם, בישיבה, במרכז הרב. אני מגיע לצומת פת, עמד שם איזה חסיד ברסלב אחד, חילק תיקון הכללי ועם קופה. ואתה מתלבט. אתה רוצה קצת להיות עם עצמך, אבל יצר הטוב אומר לך, תיתן לו צדקה, אבל אין עליי מזומן. היה לי קצת צקית עם לחמניות, שתייה, אמרתי, אולי ניתן לו משהו. פתחתי את החלון, אני שואל את הברסלבר הזה, תגיד לי, אתה צריך ישיבה אולי? אתם צריכים ישיבה? הוא אומר לי, כן, אנחנו 80 תלמידים בלי ישיבה. אמרתי לו, אלה, כמו שעשה לי הרב בדיחי, עשיתי לו, אלה, בוא, לאן? אל תדאג, בוא. לאן עושים? ואני בצומת פת הייתי, לרמות, מה רמות? תשב, תקשיב. ואני, כמו איזה סוכן נדלן, לוקח אותו. ירדתי איתו את זה, עליתי איתו רמות, עשיתי סיבוב, הוא התחיל לבלבל, לאן עושים? עכשיו נוסעים לכניסה לעיר, מה הכניסה לעיר? ליפתה, אני לוקח אותו, עולה רחוב עליין, עוצר. בוא אחריי, בוא. ואני מראה לו את החדרים, ואת המשרדים, ואת הכיתות לימוד, ואת הפנימייה, ואת חדר אוכל, ומראה לו מעיין שם. אמרתי לו, אתם רוצים מקום? הנה מקום. הוא אומר, אתה השתגעת? אתם ירושלמים.
כמה עולה בירושלים לזכור דירה 4 חדרים? כמה עולה? 5,000 שקל? 4,000 שקל? כמה עולה בניין בירושלים לזכור? אומר לי, לפי הגודל הזה, זה 30-40,000 שקל. נכון שאנחנו 80 תלמידים בלי ישיבה. אבל מאיפה נביא כסף? אמרתי לו, זה לא עולה לכם שקל. רק איזה ישיבה אתם? אומר, אנחנו ישיבת חוט של חסד של הרב ארוש. ובואו תשמעו סיפור. אתם נוסעים פה רחוב שמואל הנביא, הצומת של רחוב יוסף קארו ושמואל הנביא בצד שמאל, זה היה ישיבת חוט של חסד. היום נראה לי יש שם חנות טמבור או משהו, יש שם איזה חנות גדולה, נכון? בהמשך חוט של חסד קנתה את בית משפט לענייני תעבורה והקימו שם את הישיבה. מלדנבום שם, בית משפט, נכון, היה שם בית משפט אם אני לא טועה. היה בניין של המשטרה. משטרה, היה שם, נראה לי, אני מנסה לזכור מזיכרוני, היה שם נראה לי בית משפט לענייני תעבורה, אולי... עבודה. עבודה, היה בית משפט. אחר כך, הם, בעל הבית שם שהזכיר להם את הבניין של חוט של חסד, הודיע לישיבה שהם צריכים לעזוב. אבל הוא היה בעל חסד. חיכה חודש, חיכה חודשיים, נתן לרב הערכה, ואמר לו, הרב ארוש, צריכים לסיים את הבניין, אבל עשו בדיקה, ייקח עוד איזה שנה. בלילה, לילה לפני, הרב ארוש מעביר שיעור. אומר להם, תלמידים יקרים, אנחנו צריכים לפנות את הישיבה. אבל אין לנו שום כעס. צריך להגיד תודה לבעל הבית, נכון או לא? על כל יום שישבנו שם, ויתר לנו על חודשי שכירות, בא לקראתנו, תודה רבה על כל יום. זה אנחנו לא הבעלות שלנו. אמרו לו הרב, אבל איפה שהישיבה החדשה, איפה שזה היום, ייקח זמן. אמר, אם הקדוש ברוך הוא רוצה, מחר יהיה לנו בניין. היו שם גם רווקים, שאלו אותו, ויהיה גם פנימיה לרווקים? אם השם רוצה, יהיה גם פנימיה לרווקים. היפלא מהשם דבר? מחר יש לך בניין שלך, בטאבו. הרב, יהיה לנו גם חדר אוכל בישיבה, ולא נצטרך לאכול, אם השם רוצה, יהיה גם חדר אוכל בישיבה. הרב, יהיה מקווה, אם השם רוצה, יהיה גם עיין. אני יוצא עם הברסלבר הזה, שיהיה בריא. מגיעים פה מוסיוב, צומת יחזקאל, שם על הישיבה של הרב ארוש. אני נכנס לבניין הישיבה ברחוב שמואל הנביא, צומת הרב יוסף קארו. אתם מכירים את הישיבה, את הבניין הישן? אני רואה שם את האברכים ואת הבחורים מקפלים, סטנדרים, אורזים הכל בארגזים. אני נכנס לחדר של הרב ארוש. גם שם מקפלים הכל, קלטות, מסדרים הכל. אני אומר לו, הרב, יש בניין מתנה לישיבה. כמה עולה? לא עולה שקל. אבל יש רק תנאי אחד, שהיום תקיעו. למה מחר? אם מחר אין תלמידים. חייך הרב ארוש אמר, הנה ידעתי שיגיע הבניין. היפלא מהשם דבר. תלמידים של חוט של חסד מכירים את הסיפור הזה, בייחוד הרווקים, שהיו ישנים במבניין הזה. אני לא אשכח את זה. שעתיים, שלוש, הגיעו אוטובוסים. תראו מה זה. מה זה אמונה? קראתם פעם את הספר בגן האמונה? מה זה אמונה גדולה בהשם יתברך? בלי להתבלבל, אין חצי אמונה. היפלא מהשם דבר? מה? כל מעשר אמונה. כן, כן, נכון. אני לא אשכח את זה, הגיעו אוטובוסים. הגיעה מסעית, המיסה את הכל. לא צריך מיטות, אמרתי להם, לא צריך, יש הכל, לא צריך, חד פעמי, יקר, אל תביאו, יש כלים, יש הכל, תבואו. אני לא אשכח את היום הזה, נסענו בשיירה, היה לי אוטו קטן כזה, דייצו, נסעו אחריי, הגענו, עצרתי, עשינו סיבוב של רמות, הכל, אותו דבר כמו הרב, עלינו את העלייה עם שופרות, שופרות כאלה, נכנסו, האברכים תפסו מקומות. כל אחד שנכנס, שאלתי אותו, אתה רווק, אברך? אני רווק, בוא, איזה חדר אתה רוצה? מול המעיין או מול היער? בוא, תיכנס. אני לא אשכח את זה. בלילה היה שיעור של הרב.
אחרי שעה, שעתיים, הדליקו שם את המטבח, הכינו ממולאים, בשרים, הכל, עשו שם סעודת חג, ישב הרב בדיחי ממושב קשת, היום מבסוט, אמרתי לו, הנה אתה רואה, רצית 80 תלמידים, קיבלת 80 תלמידים לשנה וחצי. אחר כך נכנסה לשם עוד ישיבה ועוד ישיבה ועוד ישיבה, ברוך השם. עד היום לומדים, מה? עד היום יש שם מוסדות תורה, עד היום. היה שם תלמוד תורה, היה שם ישיבה, היו שם שנה וחצי, עברו לישיבה, היה הרבה הרפתקאות, אבל כל מי שהיה שם היו אנשי תורה. הסיפור הזה. נראה לי 15 שנה, משהו כזה. כן. ללמדך, למה אוכלים מצות? כי לא האמנו. אם היינו מאמינים שאנחנו בוודאות ניגאל, מה זה וגם צדה לא עשו להם? היינו לוקחים איתנו שקדים, לוקחים איתנו צימוקים, מעמיסים תיקים, מוכנים לצאת ממצרים. ללמדך, אומר השם יתברך, גם שאתם לא מאמינים, אתם תזכו בעזרת השם להיגאל. יש עוד עניין אחד, הגיע הרב? ברוך, עד כאן. ברוך אדוני.